ההתגלות השנייה שלי הייתה ילד קטן. אני חשבתי שאני משוגעת או סכיזופרנית או כל דבר אחר. ולפני שיצאתי עם זה בשלטי חוצות ולספר להורים ותלמידים, לשתף מישהו שאני רואה נפטרים, הלכתי לאינטרנט ופתחתי שיחה אקראית עם בחור. אגב, אני עד היום בקשר איתו, אני מכירה אותו. אני אקצר לכם, אבל שפתחנו שיחת מצלמות אמרתי לו, אתה לא לבד בחדר. והוא היה לבד בחדר, הוא היה בחדר חשוך ולבד. והוא הסתכל כזה לצדדים, מסכן, הוא לא הבין מאיפה נפלתי עליו. אמרתי לו, תשמע, אל תפחד ואל תבהל מה שאני הולכת להגיד לך, אבל תגיד, היה לך אח קטן? אז הוא מסתכל כאילו קבץ גבץ, מה זאת אומרת היה לי אח קטן? אמרתי לו, היה לך אח קטן שהוא לא בא לחיים היום? הבן אדם היה בהלם תרבות. אמרתי, תקשיב, אני יודעת שאני נשמעת משוגעת, אני יודעת שזה נשמע לא טוב, אני לא רוצה להלחיץ, אני גם